בעזרת השם, נמשיך היום בסיפור שהתחלנו בשבוע שעבר, ונזכיר בקצרה את התחלת הסיפור, ואחר כך נמשיך בסיפור. רבנו, הסיפור הוא מעשה משבעת הקפצנים, שהוא הסיפור הכי ארוך בסיפורי מעשיות, ורבנו אמר על הסיפור הזה, אילו לא באתי לעולם, רק לספר את הסיפור הזה, דיינו. ומקובל, מקובל בברסלב, שבתוך הסיפור הזה, מעשה משבעת הקפצנים, אז רבנו הלביש בתוך הסיפור הזה את כל הליקוטי מוהר"ן, ואת כל שיחות הר"ן, וכל התורות של רבנו, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה. ותחילת הסיפור, בתחילת הסיפור, רבנו מספר מעשה ממלך אחד, שהחליט למסור את המלוכה לבנו בחייו. והייתה מזה שמחה גדולה מאוד. הייתה שמחה מאוד גדולה מזה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. ואז, כשבתוך השמחה הזאת, המלך אמר לבן שלו, ראה, אני רואה, אני חוזה בכוכבים שיהיה לך ירידה מן המלכות. תראה להיות בשמחה ולא בעצבות גם שאתה יורד מן המלוכה. עד כאן למדנו בשבוע שעבר, דיברנו על זה בשבוע שעבר. נזכיר בקצרה קצת מה העומק של הדברים, מה הפירוש של הדברים, שהמלך זה הקדוש ברוך הוא, והבן של המלך זה עם ישראל. ובשעת מתן תורה, הקדוש ברוך הוא מסר את המלוכה לבנו, דיינו לעם ישראל. כביכול, באמת מי שמולך עכשיו בבריאה, בעולם, בכל העולמות, זה עם ישראל. כביכול לא הקדוש ברוך הוא. מה המשמעות של הדברים? איך זה יכול להיות כזה דבר? בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, למעשה איך שאנחנו מתנהגים עם התורה, בלימוד, בתשובה, בתפילה, בהתקרבות לצדיקים, בכל כל ההתנהגות שלנו, אז אנחנו קובעים לקדוש ברוך הוא איך להנהיג את העולם. פירוש הדבר, בוודאי שאין עוד מלבדו, והוא משפיע את כל ההשפעות, והכל ממנו, אבל כדי להשפיע, כדי שהוא ייתן, ימשיך ויגלה רחמים וחסדים וטובות בעולם, אנחנו קובעים לו את זה. אם אנחנו מתנהגים כראוי, אז הוא ממשיך חסדים ורחמים. ואם חלילה אנחנו לא מתנהגים כראוי, אז מתגלים ונמשכים דינים וגזרות לעולם. וכביכול, כביכול עכשיו, ההחלטה לא מסורה בידי הקדוש ברוך הוא. כביכול, עכשיו, כביכול לא הקדוש ברוך הוא קובע, אנחנו קובעים את זה. בשבוע שעבר דיברנו קצת בעריכות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח גדול מאוד, נתן לעם ישראל, וזה בהרבה בחינות, הוא נתן לנו כוח מאוד גדול, וזה נקרא מסירת המלוכה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. הנקודה השנייה שהייתה, שהמלך אמר לבן שלו, אני רואה, אני חוזה בכוכבים שאתה עתיד לרדת מן המלוכה. ראה לא להיות בעצבות בשעה שאתה יורד מן המלוכה. רק תהיה בשמחה. ודיברנו על הנקודה הזאת, שרבנו אומר, רבנו אומר, המלך, זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אומר לנשמות ישראל, הוא מגלה לנו כמה וכמה יסודות מאוד גדולים בכל המציאות שלנו. הדבר הראשון, המלך אומר, אני רואה שיהיה לך ירידה מן המלוכה. פירוש הדבר, שאדם בעולם הזה, לא יכול לחיות כל הזמן רק במציאות של עלייה והצלחה. כל אחד חייב לעבור זמנים ומצבים שהוא צריך לרדת למטה ועובר עליו צמצומים וקשיים והתמודדויות, ויש זמנים של עלייה ויש זמנים של ירידה, וזה המלך אומר. המלך אומר לבן שלו, תראה, אני כבר מודיע לך, לא תמיד אתה תהיה בהצלחה, לא תמיד תהיה במקום של, זה נקרא, בחסידות, קוראים לזה גדלות המוחין, יהיה לך אור, יהיה לך חיות ושמחה, זה לא המציאות, לא תמיד, זה לא המציאות הקבועה. באמת, הדרך היא, לפעמים יש עליות ולפעמים יש ירידות. יש ימים שאתה תרגיש שאתה יכול להבין ולפעול ולשלוט על כל העולם, ויום אחד אחרי זה אתה קם בבוקר ואתה בכלל לא יודע אפילו איפה צד ימין ואיפה צד שמאל שלך. אז המלך אומר את זה לבן שלו, זה הנהגת העולם, ככה הנהגת העולם. התורה, בקבלה כתוב שזה מה שנרמז, זה נרמז לנו בתורה, בפסוק, ויהי ערב ויהי בוקר. יש יום ויש לילה. יום זה אור, זה גדלות, זה הצלחה, ולילה זה החושך, זה הצמצום, זה הקשיים וההתמודדויות. אז המלך אומר לבן שלו,
תדע לך סדר הנהגת העולם, בכלליות, בפרטיות, יש זמנים של עלייה, יש זמנים של ירידה. ומיד אומר המלך לבן שלו גם יסוד מאוד גדול. אומר לו, תדע, עיקר הבירור שאתה צריך לברר זה, לא ליפול לעצבות ולדיכאונות ולכל מיני הרגשות קשות וייאוש ומרירות הלב בשעה שאתה נמצא בזמן הירידה. וכשהמלך אומר את זה לבן שלו, אז הבן אומר לנו, הוא מגלה לנו פה שאחד הניסיונות הגדולים ביותר שלנו, בתוכנו, בתוך המהלכים הפנימיים שקורים בתוך נפש האדם זה, שבשעה שיבואו זמנים כאלה, יהיה לאדם ניסיונות מאוד גדולים, והניסיון הראשון זה יהיה קודם כל לא להיות בעצבות. בכיוון שאם אנחנו יכולים להבין את זה, אם לאדם יש תקופה במצב, מציאות שהוא מצליח, אז הוא רגיל להצלחה הזאת. בהצלחה הזאת תמיד יש חיזוק ויש עידוד, ואנשים תופכים לו על השכם, והוא מרגיש טוב עם זה. אבל כשזה הולך וזה מסתלק, ופתאום האדם נופל לכישלון, לצמצום, לחושך, מיד אין ספור מחשבות מתחילות לבוא לאדם, תראה כמה אתה לא מוצלח, תראה איזה מין בן אדם אתה, וכן הלאה. ליצר הרע יש הרבה דרכים מה ללמד אותנו בזמנים האלה. ויש לו תורות שלמות ללמד אותנו, שלמעשה, אם זה קרה לך כזה דבר, אין לך שום תקווה. וכנראה שאתה האדם הכי גרוע בכדור הארץ, הכי גרוע בדורות האחרונים שהיה פה, והוא מכביד על הלב שלנו הכבדויות מאוד גדולות. המלך אומר לבן שלו, תדע לך, אתה לא ירדת כי אתה לא בסדר, או כי אתה לא טוב. אתה ירדת, אתה יודע למה אתה ירדת? כי אני רוצה שאתה תרד. אני שלחתי אותך לירידה הזאת. האור והעלייה זה היה ממני, ותדע לך גם שהחושר והצמצום זה ממני. תלמד את הנקודה הזאת. תבין שאתה יכול להתחבר איתי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה יכול להתחבר איתי גם בזמני העלייה שלך, אבל עכשיו אני מגלה לך סוד, גם בזמני הירידה שלך אתה יכול להתחבר איתי. העולם נברא בשביל הבירור הזה, בשביל הדרך הזאת, בשביל הנקודה הזאת. וזה הזכרנו את זה בסוף השיעור, בשבוע שעבר, שיש אחד הניסיונות הקשים ביותר שהדור שלנו עובר, זה ניסיון העצבות. עצבות זה, למעשה יש בזה אין ספור דרגות בעצבות. עצבות זה לאו דווקא עכשיו שאדם הוא ממש בדיכאון. יש בזה דרגות. יש הרבה פעמים כבדות הלב. פתאום אדם מרגיש כבדות. איך אפשר להבחין שעכשיו אנחנו בצד העצבות? ולא משנה באיזה דרגה. שבשעה שאדם נמצא במקום הזה, הוא רק רוצה דבר אחד לעשות. במקרה הטוב. הוא רוצה עכשיו להיכנס למיטה, אומר, עזבו אותי, מתי שישמע התקיעה של השופר של המשיח, תאיר אותי. לא רוצה להכיר את העולם עד אז. עזבו אותי מלעולם. העולם הזה, למה אמרנו שזה המקרה הטוב? כי יש אנשים שמבינים מראש, הם לא הולכים עכשיו ללכת לישון, הם אומרים, אני לא יודע מתי המשיח יבוא. אולי הוא לא יבוא ב3-4 ימים הקרובים. אני לא יכול, כמה אני יכול לישון? אז מה הם עושים? אז מישהו השבוע אמר לי, באחד הפתרונות, יש כל מיני עשבים, יש, הייתה מפלגה כזאת, למה? איך זה יש מפלגה כזאת שנקראת עלי ירוק? הם הבינו שהדור צריך בריחות כאלה. צריך לקחת איזשהו סוג של עשב, ומה העשב הזה עושה? לשכוח את העולם, אין עולם, זהו. מה, היו בעיות, היה מציאות, הייתי אני, לא, זהו. לוקח עכשיו איזה, גם זה במקרה עדיין טוב, זה עדיין לא, יש מקרים יותר מזה. לוקחים איזה כדור, זהו, אין עולם. לשכוח בכלל את מציאות העולם. כל זה באמת, זה בריחה. האדם בורח מההתמודדות הפנימית שלו. כל מה שרבנו בא וללמד אותנו, זה איך לא לברוח, לא למיטה ולא לעשב, ולא לאיזה כדור, ולהגיע לאיזשהו עולם, כי זה לא התמודדות אמיתית. התמודדות אמיתית זה מה אנחנו יכולים לעשות, איך אנחנו יכולים להסתכל על הדברים. עצות, הלכה למעשה, שאנחנו נהיה בתוך המציאות הזאת, אבל לא נשבר ממנה, לא ניפגע ממנה, לא נגיע לכל מיני דיכאונות ועצבויות וחלישיות הדעת. וזה נקודה מאוד עמוקה, שהמלך, הדבר הראשון שהמלך אומר לבן שלו, אני רואה שאתה תרד, תדע לך, הולך להיות לך משברים, ככה זה העולם, ראה לא להיות בעצבות. זה היסוד, כל הסיפור עכשיו בא ללמד אותנו,
איך לא להיות בעצות בשעת הירידה. זה כל הסיפור הזה. הסיפור הזה יש בו את כל הסודות של הקבלה, של הזוהר, של רבנו הארי, של הליקוטי מוהר"ן. כל הסודות, מה באו ללמד אותנו? איך לא להיות בעצות בשעה שעובר עלינו מה שעובר עלינו. להבין שבאמת איך הכל לטובה, והכל זה בעצם בנייה, והכל זה הכנה לקראת גאולה, לקראת נצח. אז לכן, היסוד הראשון, הנקודה הראשונה שהמלך אומר לבן שלו, זה בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לעם ישראל, ראו, הדרך היא, עכשיו אני אלמד אתכם את כל זה. רבנו אומר, בתוך הסיפור, בתוך כל השיחות של רבנו, אבל רבנו אומר, מהי היסוד של התיקון של, של עם ישראל? זה לא להיות בעצבות. איך לעבור את כל העולם הזה, בלי כדורים, בלי כל מיני עלי ירוק, איך לעבור את כל זה ולהישאר ביישוב הדעת ובשמחה. וזה תיקון, תיקון מאוד גדול. איזה תיקון זה? תיקון הדעת. זה נקרא תיקון הדעת. מה זה תיקון הדעת? תיקון הדעת למעשה זה שאלה של אופטיקה. זה קשור לאלפרין. זה השאלה איזה משקפיים אנחנו שמים על העיניים. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. איך מסתכלים על הדברים? פה נעשה, פה השורש של כל התיקון. ברגע שאנחנו נדע להסתכל על הדברים בצורה הנכונה, הנכונה שלהם, אז מיד אנחנו יכולים להפוך את כל המשברים לעליות גדולות מאוד, הפוך, להצלחות מאוד גדולות, את השבירות ואת הירידות ואת הצמצומים. האדם, יש לנו כוח, עדיין, זה עדיין לא התגלה בפועל, אבל בכוח, יש לנו את המציאות הזאת ואת האפשרות הזאת, להפוך את הכל בעצם למציאות של עלייה מאוד גדולה. יש כזה דבר. אומר רבנו, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. רבנו הרבה פעמים מזכיר בליקוטי מוהר"ן את המושג שנקרא בירור המדמה. רבנו אומר בירור המדמה. אבל אנחנו לא מבינים, לא תמיד מבינים מתוך הדיבורים מה הכוונה, מה רבנו מתכוון בירור המדמה. יש תורה בליקוטי מוהר"ן, זה נקרא, התורה הזאת, הסימן שלה זה מוח שתיים. למה קוראים לזה מוח שתיים? כי זה תורה ממחת חלק שני. אז לכן הסימן שלה זה מוח שתיים. בתורה הזאת רבנו אומר, וכשאדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצה להתקרב לשם יתברך, אזי הדרך היא שמראים לו התרחקות. רבנו אומר, תדע לך, אתה עובר התרחקויות, אתה מרגיש הסתרות, אתה מרגיש צמצומים, רבנו מגלה לנו, זאת הדרך של ההתקרבות. עכשיו כשרבנו מסביר לנו את זה, שהדרך שמראים לאדם התרחקות, מה אנחנו מבינים? ורבנו בעצמו אומר את זה. אבל באמת כל ההתרחקות כולה, היא כולה התקרבות. כי ככה דרך להתקרב לקדוש ברוך הוא. למה הדבר דומה? יש שני ערים, רבנו אומר את המשל הזה, יש שתי ערים. על הר אחד יש אוצר גדול, יש אור גדול. אדם עומד על הר השני. עכשיו הוא רוצה להגיע, הוא רואה, מראש ההר, הוא רואה שעל ראש ההר השני, יש אור גדול ואוצר גדול. הוא אומר, אני חייב להגיע לשם. אני חייב להגיע למקום הזה. זה המקום שלי, זה התכלית שלי. טוב, איך תגיע? יש פה עכשיו אוויר, תאום. מה עושה? מה צריך לעשות? צריך לרדת מההר ולהתחיל לטפס על ההר השני. כשיורדים מההר, בשלב מסוים כבר לא רואים את פסגת ההר השני. אז נדמה לנו שאיבדנו, אנחנו עכשיו מתרחקים בעצם מהאור, מהאוצר היקר הזה, שיש על ראש ההר. אומר רבנו, לא, אתה לא התרחקת. אתה הפוך, אתה מתקרב. בשעה שאתה מתקרב, אז רבנו אומר את הלשן הזאת. ונדמה לו שמרחיקים אותו. זה רק נדמה לנו שמרחיקים אותנו. אז רבנו שמה משתמש בלשון הזאת, נדמה לאדם שמרחיקים אותו, אבל באמת לא מרחיקים אותו. אומר על זה רבי נתן, נקודה נפלאה מאוד, נקודה נפלאה מאוד. פה אנחנו לומדים מה זה בירור המדמה. בירור המדמה שנדמה לבן אדם כל מיני דברים, מה קורה באמת, נדמה לו שהוא מבין מה קורה בעולם. אומר לך רבנו אומר בירור המדמה, לא, אתה לא מבין מה קורה. נדמה לך שאתה מבין. זה הכל דמיונות שאתה חושב שזה מה שקורה. באמת, כל מה שאתה רואה התרחקויות ומשברים וירידות, זה כולה התקרבות. כי כל תהליך הבריאה זה רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואנחנו לא מבינים את זה. הצדיק מגלה לנו את הנקודה הזאת. הוא מגלה לנו איך להסתכל על הדברים, להבין שאם עכשיו נדמה לנו שאנחנו בירידה ובהתרחקות, אתה בעצם עכשיו, נכון, אתה בירידה, אתה יורד בר כדי לעלות על, כדי להתקרב לאוצר הזה. וזה חייב להיות, וזה הדרך. וזה הדרך. לכן, העצה הראשונה, היסוד הראשון שהמלך אומר לבן שלו, אומר לבן שלו, דבר ראשון, יהיה לך ירידות, ראה לא להיות בעצבות בזמן הירידות. ועכשיו נראה, מעט כאן הגענו, ונראה את ההמשך של הסיפור. אז הבנו מספר
וקיבל המלך את המלוכה, הבן מלך קיבל את המלוכה ביד רמה, ועשה לו שרי מלוכה ודוכסים ושרים וחיל, וזה הבן מלך היה חכם, והיה אוהב חוכמה מאוד, והיה אצלו חכמים גדולים, וכל מי שהיה בא אצלו עם איזה דבר חוכמה, היה אצלו בחשיבות גדול מאוד, והיה נותן להם כבוד והשירות בשביל החוכמה, לכל אחד כפי רצונו. מי שהיה רוצה ממון, היה נותן לו ממון. ומי שהיה רוצה כבוד, היה נותן לו כבוד. הכל בשביל החוכמה. ומחמת שהיה חשוב אצלו החוכמה כל כך, היו כולם לוקחים עצמם אל החוכמה, ועסקו כל המדינה בחוכמות. מדוע? כי זה היה רוצה ממון, זה רוצה כבוד. הבינו, במדינה הזאת, כדי לקבל את מה שאנחנו רוצים, אז הדרך היא על ידי חוכמה. עד שעסקו כל המדינה בחוכמות, והיו כולם חכמים גדולים מאוד. על כן, שכחו באותה מדינה תכסיסי מלחמה, כי היו עוסקים רק בחוכמות. ומחמת החוכמות, ריבוי החוכמות שלהם, החכמים של אותה מדינה התפקרו, נהיו אפיקורסים, עזבו את דרך האמונה, ומשכו גם את הבן מלך הנע לדעתם, ונתפקר גם הוא. ושאר בני המדינה לא נתפקרו, הפשוטים לא נתפקרו, אבל כל החכמים והבן מלך בעצמו הגיעו למצב של כפירה. והבן מלך מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיו לו מידות טובות וישרות, היה נזכר לפעמים וחושב, איכן אני בעולם, לאן נפלתי, מה אני עושה? והיה מצטער על זה מאוד, ומיד שהיה מצטער, מיד התחיל לחשוב, חזר לחוכמות וחזר לחיים הרגילים שלו. וככה מדי פעם בפעם הוא היה נזכר איפה הוא נמצא. אבל ברגע שהוא היה נזכר הוא היה מצטער. אבל מיד היה מתחיל לחשוב שהיה חושב, היה חוזר לכל החוכמות שלו וחוזר לאפיקורסות שלו. עד כאן. כאן, מיד אנחנו נדבר על הנקודה הזאת, כי רבנו פה רומז לנו כמה וכמה דברים מאוד מאוד עמוקים. אבל כדי לדעת את המבנה הכללי של הסיפור, עכשיו רבנו עוזב את המעשה של הבן מלך. עד כאן המעשה של הבן מלך. רבנו מתחיל עכשיו סיפור חדש בתוך הסיפור הזה. זה נקרא סיפור בתוך סיפור. את הסיפור הפנימי רבנו לא סיים. ורבנו לא סיים גם את הסיפור של הבן מלך. כי הסיום של הסיפור של הבן מלך, רבנו אמר, זה כבר משיח יספר לנו. זה כבר הגאולה והתיקון השלם. כי הרי הבן מלך זה נשמות ישראל. כשיהיה רפואה שלמה וישועה שלמה לנשמות ישראל, אז ממילא זה כבר הגאולה וזה מה שיגלה לנו את כל הסיפור הזה. אבל נתבונן עכשיו קצת מה שעובר פה על הבן מלך. הבן מלך אהב מאוד חוכמה, הבנו מדגיש את זה, וכל בני המדינה התחילו כדי לקבל, להשיג כל אחד את מה שהוא רוצה, נהיו גם כן חכמים גדולים, ועל כן שכחו תכסיסי מלחמה. הבנו מדגיש את הנקודה הזאת, שכחו תכסיסי מלחמה. מה זה המושג הזה, שכחו תכסיסי מלחמה? כדי להבין קצת את עומק הדברים, אנחנו נגיד הקדמה קצרה, הקדמה קצרה שמתוכה נוכל קצת להיכנס למה שרבנו אומר. הזכרנו בעבר כמה וכמה פעמים יסוד מאוד גדול שכתוב הרבה בספרים הקדושיים, ובפרט הרמח"ל מדבר על הנושא הזה. כתב, גילה לנו הרבה דברים על הנושא הזה. הרמח"ל כותב, הוא כותב את זה בתחילת מסילת ישרים ובעוד ספרים, אומר הרמח"ל, אחד מהנקודות הפנימיות והעמוקות של האדם היהודי, שורש הנפש של האדם היהודי זה, אומר הרמח"ל, לא נברא אדם אלא להתענג. פירוש הדבר, כולנו, כל עם ישראל, כל יהודי, בעצם באמת, לפי האמת, כל הבריאה כולה. אבל בנשמות ישראל זה הרבה הרבה יותר עוצמתי. שמה שאנחנו מחפשים בעולם הזה, אנחנו מחפשים תענוג. האדם בעולם הזה לעולם מחפש תענוג. ואם יבוא בן אדם ויגיד שהוא לא מחפש תענוג, אז צריך מיד למדוד לו את הדופק. אדם חי הוא אדם שמחפש את התענוג. אם אנחנו מחפשים תענוגים, אז איפה העבודה שלנו? אומר הרמח"ל, העבודה שלנו זה מאיזה כיוון ובאיזה דרך להמשיך את התענוגים עלינו. האם מצד הקדושה או מהצד השני. כי על ידי שאדם לומד תורה, על ידי שאדם עוסק, נותן צדקה, עוזר לאחרים, זה חסדים, תפילה, מצוות, כל זה למעשה זה צינורות והמשכה של רחמים ושל חסדים ושל תענוג ללב האדם. לכן כל צד הקדושה, ברגע שאנחנו מתקשרים איתו בהתקשרות יותר עמוקה, יותר פנימית,
אז זה ממלא את האדם באושר גדול מאוד, בתענוג מאוד גדול. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה, ורוצה שבעולם הזה יהיה לנו בחירה, ויהיה לנו עבודה בין טוב ובין רע, נתן הקדוש ברוך הוא, הוא ישאיל, הלווה, זה רק הלוואה, והלוואה, בעזרת השם הוא ייקח את זה בריבית, הוא נתן לסיטרא אחרא גם כן תענוגים. התענוגים של הסיטרא אחרא, צריך לדעת שבעומקם ובפנימיות שלהם, זה גם כן של הקדוש ברוך הוא, כי חס ושלום אין להם תענוגים מצד עצמם. זה עבודה, זה כפירה לחשוב שיש להם תענוגים מצד עצמם. קדוש, בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא נתן להם, ישאיל להם תענוגים. ואז הם מפתים אותנו ללכת אחרי התענוגים שלהם. כמו שאדם יש לו ניסיון. לאן אני הולך עכשיו? אני הולך לאכול, אני הולך לשמוע שיעור תורה, או שאני הולך עכשיו לאכול איזה סטייק טוב. זה בצורה מתונה, אנחנו אומרים את זה. לפעמים זה יותר קצת מאיזשהו סטייק. לפעמים זה יכול להיות איזשהו מסיבה. יש בישיבות, יש מושג שנקרא משמר של ליל שישי. מה זה נקרא משמר של ליל שישי? ביום חמישי בלילה, בין חמישי לשישי, אז הרבה פעמים נוהגים לא ללכת לישון. כל הלילה לומדים, מתבודדים, צועקים לשם, זה נקרא. אז רואים איך שהיצר הרע מחכה את הקדושה. אז הם גם עשו משמר של ליל שישי. המסיבות, מסיבות הטבע, מסיבות הטבע. אז הרבה פעמים ביום שישי בערב, ביום חמישי בלילה, יש לאדם שאלה, לאן אני הולך? לשבת כל הלילה ללמוד תורה ולצעוק לשם? או שאני הולך למסיבת טבע? תראו עד כמה שהם מחכים אותנו. בפרט את ברסלב הם מחכים. יותר מכולם מחכים את ברסלב. הם יודעים שהרבה חסידי ברסלב בליל שישי נוהגים ללכת לשדות, להתבודד, לצעוק לשם. אז הם החליטו לעשות מסיבות טבע בדיוק בשעה הזאת. בזמן הזה, בחצות, בלילה הזה. אז כל העולם זה הבירור. הבירור מאיפה ולאיזה כיוון אנחנו הולכים לקבל את החיות שלנו. האם אנחנו הולכים לקבל את החיות מצד הקדושה, או שאנחנו הולכים לקבל את זה מהצד השני. ובאמת, הרמח"ל מגלה לנו פה נקודה מאוד עמוקה. עומק מושג הבחירה, עומק, הנקודה של הבחירה היא, מאיפה אנחנו בוחרים להמשיך עלינו את התענוג. כי אין כזה דבר שאדם לא מחפש להמשיך על עצמו תענוג. זה כל המציאות של העולם. זה כל מציאות העולם. רק הבחירה היא מאיפה. האם מצד הקדושה או מהצד השני. זה יסוד שכבר הזכרנו אותו בעבר. אבל עכשיו אנחנו נלך לצד הקדושה. גם בצד הקדושה יש הרבה דרכים איך אדם מתחבר עם הקדושה. זה לא דרך אחת. בכלליות, רבנו אומר, מגלה לנו את זה בכמה מקומות, בליקוטי מוהר"ן, ובאמת הדברים כתובים גם הרבה בספרים הקדושים. גם בתוך הקדושה, יש שתי בחינות כלליות שאנחנו מתחברים עם הקדושה. דרך אחת נקראת דרך החוכמה. פירוש הדבר שבשעה שאדם לומד, ובפרט שלפעמים האדם זוכה שפתאום הוא ישיג איזה הבנה חדשה, פתאום יורד לו, אנחנו קוראים לזה, בעולם קוראים לזה נפל האסימון. זה פתאום נופל לאדם איזושהי הבנה חדשה, איזושהי בחינה של השגה שלא היה לו קודם לכן, שלאדם לא היה קודם לכן את ההשגה הזאת. אז אם כל אחד יתבונן בעצמו, אז אנחנו יכולים לראות שאחד הדברים שגורמים הכי הרבה אושר, שמחה ותענוג לאדם, לנפש האדם זה, בשעה שלאדם מתגלה לו הבנות חדשות. עצם העובדה שמתגלה לאדם הבנות חדשות, זה אחד הדברים שהכי מסמכים את האדם. פתאום, בפרט, אם זה הבנות שקשורים לחיים של האדם, למציאות של האדם, לא דברים מופשטים, לפעמים גם דברים מופשטים מסמכים את האדם, אבל יותר משמח את האדם, שפתאום האדם מגלה דברים חדשים בתוך החיים שלו, בתוך המציאות שלו. דברים של עד עכשיו הוא הלך בחושך ופתאום מאיר אור גדול. לדוגמה, אדם סבל מאיזשהו עניין מסוים. היה לו איזה תיקון בתחום מסוים. והרבה זמן הוא מסתובב עם תסכולים ועם צער ועם כאב על הדבר הזה. ויום אחד הקדוש ברוך הוא מאיר לו אור גדול להבין למה הוא סובל בזה, למה הוא עבר את כל התיקון הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, מגלה לאדם, אומר לו, אתה יודע, אני רוצה לספר לך, אני הייתי פה אחרי כל הסיפור הזה, לטובתך הנצחית, אני הייתי פה. ואז כשזה מתגלה, שהחוכמה מתגלית לאדם, אז האדם מרגיש תענוג מאוד גדול. ובפרט, מי אוהב את החוכמה יותר מכל הבריאה כולה? עם ישראל. מדוע? כי באמת השורש שלנו, שורש הנשמה שלנו, כתוב בספרים הקדושים, באמת שורש הנשמה שלנו זה בעולם החוכמה. לכן אנחנו מאוד מאוד נמשכים אחרי
אחרי החוכמה. זה יסוד אחד. אבל רבנו אומר, רבנו מגלה לנו, באמת האדם לא יכול בעולם, במציאות העולם, לא יכול הזמן, כל הזמן להיות בחוכמה. אדם לא יכול להיות כל הזמן בתוך מציאות של אור כזה גדול, של לימוד, של הבנות וכן הלאה. אלא, כמו שאמרנו קודם, שצריך להיות ירידות, אז פה רבנו קצת יותר מחדד את זה, נכנס קצת יותר לעומק הדבר. האדם היהודי יש לו עבודה בבירור ולימוד החוכמה. בוודאי זה עבודה חשובה, עבודה אמיתית, יש לאדם לימוד שמה. אבל בד בבד אנחנו גם צריכים לדעת, יש לנו גם עבודה, זה נקרא במדרגות נמוכות. פירוש הדבר, שלפעמים האדם צריך לעזוב את המציאות הרוחנית שבה הוא נמצא, ולרדת לעשות כל מיני עבודות במקומות הרבה יותר של גשמיות ושל הסתרת פנים ושל קושי. לדוגמה, האדם יושב עכשיו והוא נמצא באיזשהו מציאות רוחנית מאוד מאוד חיובית, מאוד טובה, מאוד מהירה, הוא מבין דברים, הוא יושב עם חבר שלו, לומד, או עם קבוצה, והוא מרגיש הערה רוחנית מאוד מאוד טובה. יפה מאוד, אבל אחרי 5 שעות, אחרי 3 שעות, אחרי 5 שעות, אחרי 10 שעות, צריך לעזוב את זה, ללכת לאכול, לצאת לעסוק, לחשוב על הפרנסה, ואם האדם נשוי ויש לו בית ויש לו ילדים, אז יש לו כבר על הכתפיים, יש לו כבר את המטלה, שצריך עכשיו, לפעמים, אדם לומד תורה, ויכול להיות שעכשיו הוא לומד משהו בחסידות, ועכשיו הוא בעולם האצילות, כפשוטו, הנשמה שלו בעולם האצילות, מקבל את אורות מעולם האצילות, כשנגמר הלימוד הזה, הוא בא הביתה, איך שהוא נכנס הביתה, אשתו אומרת לו, כבר שעתיים התינוק מחכה שתבוא תחליף אותו, למה איחרת עד עכשיו? מעולם האצילות הוא יורד לבירורים בעולם העשייה. אז זה נקרא, זה חלוקה, זה חלוקה. יש מקומות שאנחנו מבררים, והעבודה שלנו זה באמת במקום הרוחני, במקום החוכמה והבינה, אבל יש עבודות ובירורים למטה למטה. צריך לרדת לגשמיות, צריך לרדת למציאות העולם הזה, בבחינת לדעת בארץ דרכך. יש דרכים של השעה, הקדוש ברוך הוא רוצה גם שנהיה פה, פה בעולם הזה. הכל מה שהעבודה במדרגות היותר גשמיות, זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא בירור הרגלין. שצריך לברר, כמו שהרגליים בגוף האדם, זה החלק הנמוך באדם, החלק התחתון באדם, אז כך זה גם ברוחניות, יש לנו עבודה בבירור הרגלים. רבנו אומר לנו פה לימוד מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, יש אנשים, יש מצבים שאדם לא מוכן לעשות את העבודה של הלמטה, של לברר למטה למטה, הוא אומר, וזה באמת מעורר הקפדה ודין מאוד מאוד גדול על האדם. כי אם האדם רוצה רק להיות במציאות הרוחנית הגבוהה, ולא לרדת לבירורים של העולם הזה, של עולם העשייה, אז זה מעורר בשמיים הקפדה מאוד גדולה על האדם. דוגמה לדבר הזה, היו שני צדיקים, זה סיפור בתורה, בספר ויקרא, פרשת אחרי מות. התורה מספרת לנו על שני צדיקים מאוד מאוד גדולים, נדב ואביהו. הם היו שני הבנים הגדולים, הבחורים. נדב היה הבחור של אהרון, ואביהו היה אחריו. הם היו באמת צדיקים מאוד מאוד גדולים, נדב ואביהו. אדרבה, מרוב קדושתם של נדב ואביהו, אומר, מספרת לנו התורה. מספרת לנו התורה, נדב ואביהו לא רצו לשאת אישה. למה הם לא רצו לשאת אישה? הם אמרו, אנחנו לא יכולים לרדת, מרוב הקדושה שלהם, אמרו, אנחנו לא יכולים לרדת למציאות הזאת של להקים בית בישראל. לא יכולים לסבול את זה. עם כל המשתמע מזה. כי ברגע שאדם מקים בית, הוא חייב לרדת מהמציאות הרוחנית שבה הוא נמצא. עצם הדאגה לפרנסה, עצם התקשורת, וכל מה שקשור לבניית בית, באותו זמן, אדם בעצם, בפרט צדיקים כמו נדב ואביהו, הם ירדו ממציאות רוחנית מאוד גבוהה, היו צריכים לרדת ממציאות רוחנית מאוד גבוהה, לרדת לבירורים בעולם הזה, בעולם העשייה, בעולם הגשמי. אומרת לנו התורה, נדב ואביהו לא רצו להתחתן, בגלל זה. וצריך לדעת, נדב ואביהו לא היו אנשים פשוטים, הם היו קדושי עליון, והחז"ל אומרים שמכמה בחינות, בכמה בחינות הם היו יותר גבוהים ממשה ואהרון, נדב ואביהו. הם היו מאוד גדולים. אבל ברגע שהם לא היו מוכנים לרדת לבירורים האלה, לא רצו לרדת לעשייה ולעיסוק של העולם הגשמי, באותו זמן
נעשה מזה אצלהם בעצמם, בתוכם, קלקול מאוד גדול. והם לא הבחינו בקלקול הזה. דווקא הירידה מונעת את הקלקול הזה. והתורה מספרת לנו שהם באו ורצו להקריב אש זרה בקודש הקודשים, בתוך המשכן, בקודש הקודשים. זה היה טעות גדולה מאוד מצד נדב ואביו. זה שהם באו להקריב אש זרה. ובאמת, באמת, כתוב בספרי המקובלים שהייתה להם כוונה מאוד מאוד גדולה. הם רצו באש זרה הזאת, הם רצו לתקן את העולם. הם רצו להביא את כל הגאולה לעולם על ידי האש זרה הזאת. אבל אומרים חז"ל דבר נורא, לא רציתם לרדת, לשאת אישה, להקים בית, טעיתם בטעות הזאת. לכן זה נקרא אש זרה. כי לא ירדתם למטה, לא יכולתם לעשות את העבודות למעלה. אומר על זה רבי נתן בליקוטי הלכות. וכשאדם מוכן לרדת, כל אחד יש לו את העבודה שלו בעולם הגשמי. כשאדם מוכן לרדת לעבודה בעולם הגשמי ולעשות אותה בצורה נכונה, אז על ידי זה גם תתקן את המדרגות הרוחניות העליונות. כי זה תלוי זה בזה. וזה מה שרבנו אומר, זה מה שרבנו אומר פה בסיפור. ומרוב שאהבו חוכמה, אהבו רק את המציאות, את העבודה, במדרגות רוחניות מאוד גבוהות, אז שכחו תכסיסי מלחמה. מה זה תכסיסי מלחמה? תכסיסי מלחמה זה העצות והדרכים שאדם צריך להתנהג דווקא בירידה בתוך הגשמיות. כשאדם צריך לרדת לכל מיני מציאות גשמיות, אז האדם מלומד איך אני צריך להתנהג שם, איזה עצות ובאיזה דרך אני צריך ללכת במקומות האלה, וזה נקרא תכסיסי מלחמה. אז זה מה שאומר, זה מה שאומר רבנו, שיש כזה ניסיון, יש כזה ניסיון שאדם רוצה להיות דבק רק במדרגות הרוחניות הגבוהות. אבל אם אתה לא מוכן לרדת לעשות את הבירורים למטה למטה, אז על ידי זה לא תוכל גם לעשות את העבודה למעלה. אומר רבנו, ולמה זה מוביל את האדם? בסופו של דבר זה מוביל את האדם לכפירה. וזה פלא, אדם רוצה להישאר כל הזמן רק למעלה למעלה. אם לא יורד למטה, אומר רבנו, תדע לך, זה יביא אותך לכפירה. מדוע? כי השלמות שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בחסידות בכלל, ובפרט בחסידות חב"ד, היו קוראים לזה שהקדוש ברוך הוא חפץ שיהיה לו דירה בתחתונים. פירוש הדבר בעולמות הנמוכים, בעולמות המגושמים. כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך בית, יהיה לך התמודדויות עם פרנסה ועם ילדים ובזוגיות וכן הלאה, כל ההתמודדויות של העולם הזה, אבל באמת הקדוש ברוך הוא רוצה את זה. הוא רוצה שאתה תעבור את כל ההתמודדויות האלה. ואז כשאתה עובר את זה נכון, אז אתה גם יכול להשלים את הקומה העליונה. זה שתי קומות, בכלליות, בפרטיות זה יותר, אבל בכלליות זה שתי קומות. הקומה הרוחנית והקומה הגשמית. אומר רבנו, ויש ניסיון לעם ישראל, יש ניסיון לעם ישראל שהוא לא מוכן לרדת לבירורים של הקומה התחתונה. הוא רוצה תמיד להישאר רק בקומה העליונה. מבחינה מסוימת, עכשיו אנחנו נגיד לימוד זכות, מבחינה מסוימת ודאי שאפשר להבין את הנשמות, את נשמות ישראל שלא רוצות לרדת. כי השורש שלנו זה למעלה למעלה. רבנו אומר את זה, וזה כתוב בכל הספרים הקדושים. אנחנו באנו לעולם הזה ממקומות כל כך רוחניים, תמיד אנחנו רוצים לחזור למציאות הזאת. אבל מה האמת שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? רבנו אומר, רבנו מלמד אותנו, שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו דירה בעליונים ודירה בתחתונים. שאנחנו נעשה את העבודה בשתי הקומות. אל תשכח שיש מציאות רוחנית, שצריך לשאוף אליה. אבל אל תשכח שיש גם מציאות גשמית שצריך לתקן אותה. וזה השלמות. אומר המלך, הבן מלך לא רצה. אותה מדינה, מרוב שאהבו חוכמה, אהבו רק את העבודות, רצו רק את העבודות הרוחניות, להיות בדבקות בקדוש ברוך הוא, לא רצו לרדת לקומה התחתונה, לעשות את העבודות בקומה התחתונה. ובאמת, בנקודה הזאת, זה הרבה הרבה מאוד בחינות יש בזה. זה לא דבר אחד, זה הרבה מאוד בחינות יש בדבר הזה. שאדם לא מוכן לעשות את העבודה. לפעמים אין לנו ברירה, קופים עלינו הר כגיגית, אז אנחנו חייבים לעשות את העבודה למטה. אבל אנחנו לא עושים אותה בשמחה. אז בדקות, רבנו אומר, בדקות גם זה חסרון. מדוע? כי כמו שאתה אוהב לעבוד את הקדוש ברוך הוא עכשיו בהתעוררות הלב, בלימוד, בהתבודדות. אתה רוצה ללכת לשדות, אתה רוצה להיות באור רוחני גבוה, אתה רוצה להיות באומן. על להיות באומן. אנשים נוסעים לאומן, אז אם רבנו פותח להם קצת את השער, אז הם אומרים, אני יהיה רצון שאני לא אצא מפה אף פעם. בצדק, יש צדק בדבר. אבל צריך לזכור,
אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שתצא משם כדי לעשות, לתקן גם את הקומה התחתונה. אומר רבנו, אותה מדינה, מרוב שהם היו אוהבים חוכמות, שראו שהמלך אוהב חוכמה, נהיו כולם חכמים, כי הוא אומר למה? כי הבינו שאם כל אחד רוצה את האינטרס שלו, על ידי חוכמה הוא ישיג את זה. מי שאוהב ממון, אז המלך ייתן לו ממון אם הוא יהיה חכם. מי שאוהב כבוד, המלך ייתן לו כבוד אם הוא יהיה חכם. לכן למדו את החוכמות. ורבנו אומר לנו פה נקודה מאוד עמוקה. פה רבנו רומז לנו נקודה מאוד עמוקה. רבנו אומר, אם אתה לא מוכן לרדת, לעשות את העבודה בקומה התחתונה, אז אתה תישאר בקומה העליונה. ובקומה העליונה כבר לא תעשה עבודה אמיתית לקדוש ברוך הוא. זה כבר תהיה עבודה עם פניות. לכן רבנו אומר, שאותה מדינה למדו חוכמה בשביל הממון, למדו חוכמה בשביל חשיבות. רבנו אומר, מה רבנו אומר לנו? אם לא תרד לעשות את העבודה למטה, אז העבודה שלך גם למטה. אתה תהיה הצדיק הכי גדול בדור. אף אחד לא יהיה צדיק כמוך. אתה כל היום תלמד תורה, כל היום תתבודד, כל היום תהיה למעלה למעלה. אבל אתה תחפש כבוד בתוך זה. מדוע? כדי לתקן את הפניות, את הפניות הדקות האלה בתוך לב האדם, איך האדם יכול לעשות את זה? רק על ידי שירד למטה למטה. וזה להבין את זה בשלמות ולדעת לעשות את העבודה הזאת בצורה נכונה. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, זה רק הצדיק האמת יודע להדריך אותנו בזה. כי הצדיק האמת יודע את העבודה שצריך למעלה, לעשות למעלה, והצדיק יודע את העבודה שצריך לעשות למטה. כשאנחנו מתקרבים אל הצדיק, ככל שאדם יותר לומד את העצות, את הדעת, ומבין את הדרך של הצדיק, אז הצדיק מאיר לנו, הוא מדריך אותנו, הוא מדריך אותנו לעשות את העבודה הזאת. ולכן, כדי לתקן את התיקון הזה, הבן מלך, למה הבן מלך נפל באמת לכל הקשירה הזאת ולכל הטעות הזאת? כי לא היה לו את ההתחברות ואת ההתקשרות עם הצדיק. לכן הוא טעה בכל הטעויות האלה. שלפעמים אנחנו רואים, אדם מתקרב לצדיק, אז הרבה פעמים הצדיק שולח את האדם, לך עכשיו אתה, לך הפוך, לך תעשה עבודה למטה למטה. יש סיפור בספר שיקרא שפחי רבנו האריזל. הידוע, הרי הקדוש היה קודש הקודשים. אז מסופר שמה שפעם אחת הגיע אליו אחד מגדולי המקובלים בצפת, שהארי התחיל להתפרסם ולהתגלות בצפת, אז הגיע אליו אחד מגדולי המקובלים, ואמר לו לרבנו הארי, אמר הרבה, כבוד הרב, תגיד לי מה התיקון שלי, תגלה לי מה התיקון שלי בעולם הזה. אז מה אמר לו רבנו הארי? התיקון שלך לאכול כל יום בשר. הוא שמע את זה, הוא נעלה והלך. הוא נפגע, הוא הלך. הוא לא רצה לשמוע את רבנו הארי. אומר, באתי לשמוע שרבנו הארי עכשיו אומר לי איך לטפס מעל עולם האצילות. לעולם האצילות כבר הגעתי לפני רבנו הארי. עכשיו אני רוצה לטפס מעל עולם האצילות. שמעתי כזה צדיק גדול, רואה מסוף העולם עד קצהו. שייתן לי עכשיו סולם לעלות מעל עולם האצילות. רבנו הארי מה אמר לו? לך תאכל, לך תאכל כל יום בשר. הוא נפגע, הוא הלך הביתה. אמר, אחר כך כתוב שם, שהוא התחיל לחשוב רגע, אמר, בכל אופן זה רבנו הארי, זה צדיק מאוד גדול. אני לא מבין מה הוא אמר לי, אבל בכל אופן, מה הלכתי ונפגעתי? אחרי כמה ימים הוא נרגע, הוא חזר אליו. אמר לו, כבוד הרב, אני, אתה יודע שאני כל היום יושב ולומד, אני לומד קבלה, אני מתפלל בכוונות, בייחודים, אני בעולם האצילות, מה שלחת אותי לאכול בשר? הוא שאל את רבנו הארי. מה אמר לו רבנו הארי? אמר לו, ומי יכול לאכול בשר בדור הזה? רק אתה יכול לאכול בשר בדור הזה. מה הכוונה? מסביר רבנו חיים ויטל, שרבנו הארי אמר לו, עד רבה, כדי, יש כזה סוד בקבלה, לברר ניצוצות בשעת האוכל. אומר לו, לברר את הניצוצות של הבשר, רק אדם גדול כמוך יכול לעשות את זה. אז הצדיק לפעמים שולח את האדם לעשות באמת את העבודה בקומה התחתונה. אבל, אז אומר רבנו, בתורה זין חלק שני, שהצדיק נקרא כל בשמיים ובארץ. הוא יודע להדריך דרי מעלה ודרי מטה. דרי מעלה זה התיקון של הקומה העליונה. דרי מטה זה התיקון של הקומה התחתונה. ובאמת כל אדם צריך את שתי העבודות האלה. את שתי הבחינות האלה צריך כל אדם. והטעות פה, הטעות של הבן מלך הייתה שהוא נפל, שכל המדינה נפלה על האפיקורסות, בגלל שהם לא רצו לעשות את העבודה, את העבודה בקומה התחתונה. אז רבנו מרמז לנו פה, הוא מלמד אותנו את היסוד הזה. כתוב, יש ספר שנקרא פרקי רבי אליעזר. זה ספר, זה מדרש של אחד מגדולי התנאים, רבי אליעזר בן הורקנוס, או רבי אליעזר הגדול. אז כתוב שם בפרקי רבי אליעזר,
שם כתוב חידוש גדול. אומר רבי אליעזר הגדול, בשעה שהאחים מכרו את יוסף, אז התורה מספרת לנו שהם קיבלו 20 מאה כסף. 20 מטבעות כסף הם קיבלו. מה הם עשו עם זה? בתורה לא כתוב מה הם עשו את זה. בפרקי רבי אליעזר כתוב, מה עשו האחים עם ה-20 מאה כסף? הם היו 10, כל אחד לקח שתי מטבעות. שתי מטבעות כסף, כל אחד לקח. ומה הם עשו עם השתי מטבעות? אומר פרקי רבי אליעזר, הם הלכו וקנו נעליים. פלא גדול. עכשיו מכרתם את יוסף, קיבלתם עבור לזה כסף. כל 10 אחים הלכו וקנו נעליים. מה קרה? בדיוק, מה היה? בדיוק יריד נעליים בזול, מכרו נעליים בזול. מה קרה עכשיו שפתאום כל האחים, 10 אחים הולכים וקונים נעליים? ועוד אומר, רבי אליעזר כותב שם, הוא אומר, ועל זה כתוב, פסוק, ומכרו אביון בעד נעליים. מה זה מכרו אביון בעד נעליים? האביון זה יוסף, מכרו אותו בשביל מה? בשביל לקנות נעליים. אז ככה מסביר רבי אליעזר הגדול. כולם שואלים את השאלה, מה הפירוש של הדבר הזה? מכרתם את יוסף, קיבלתם שתי מטבעות כסף, על מה הלכתם עכשיו? ליריד נעליים? מה קרה עכשיו שפתאום אתם קונים את הנעליים? לפני כמה שנים שמעתי דבר נורא מאוד מהרב ברלנד שליטה שאמר, למה הם הלכו וקנו נעליים? הוא אמר, עד אותו זמן, עד מכירת יוסף, בארץ ישראל היו הולכים יחפים. ולא היה שום, והכפות רגליים לא היו נפגעות בכלל. הכל היה קדושה כזאת בארץ ישראל. הייתה כזאת קדושה בארץ שאדם היה יכול ללכת יחף ולא היה נפגע. לא קוצים, לא אבנים, שום דבר לא היה מזיק לאדם. ברגע שמכרו את יוסף, באותו רגע שמכרו את יוסף, נפגעה בצורה כל כך חריפה קדושת ארץ ישראל, ומיד התחילו להרגיש את הכאב ברגליים. לכן הלכו מיד קנו נעליים. כל הסנדלרים הראשונים בארץ ישראל זה ממכירת יוסף והלאה. אחרי שמכרו את יוסף, פתאום יצטרכו ללכת עם נעליים. כך כל זה כתוב בפרקי רבי אליעזר. מה עומק הדבר? אומר רבנו אריה הקדוש מגלה סודות מאוד מאוד גדולים על הסיפור הזה ועל המעשה הזה. קודם דיברנו שיש עבודה בקומה עליונה ויש עבודה בקומה תחתונה. העבודה בקומה תחתונה, בלשון הקבלה, זה נקרא לעשות מנעלים לשכינה. ככה זה נקרא בלשון הקבלה. ונסביר מה הכוונה. כשאדם יורד לעבודה בקומה התחתונה, אז העבודה, אמרנו, זה עבודה בעולם הגשמי. ויש בזה אין ספור דברים. זה יכול להיות ניסיונות בפרנסה, זה יכול להיות ניסיונות בתוך האדם עצמו. האדם בתוך עצמו עובר כל מיני קשיים והתמודדויות שהוא בחושך רוחני, בכל מיני מצבים. כשאנחנו זוכים בתוך העבודה הזאת, בתוך החושך, בתוך הגשמיות, אנחנו זוכים להתחבר עם האמונה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בתוך המציאות הזאת, אז זה עושה תיקון מאוד מאוד גדול. זה נקרא שזה עושה תיקון לשכינה למעלה למעלה. דווקא העבודה בקומה התחתונה, גם העבודה בקומה העליונה עושה תיקון גדול, אבל יש בחינה של תיקון שנמשכת ונעשית דווקא על ידי העבודה שלנו למטה, בקומה התחתונה. וככל שזה יותר למטה, זה עוד יותר עבודה גדולה, אם זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מהמקומות האלה. דוגמה לדבר, אדם הולך, היה צריך עכשיו לנסוע לאיזשהו מרכז בתל אביב, בלב תל אביב, הוא צריך ללכת, בדרך יש לו ניסיונות, קשה לו לשמור את העיניים, מחשבות, בלבולים עוברים עליו. מה הוא עושה? בגלל שברוך השם, יש לו רצונות להתקרב, אז הוא הולך בדרך והוא מדבר עם השם. הוא מדבר, הוא אומר לשם, תציל אותי, עושה רצונות ומחאה. הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כתוב בספרי הקבלה, במצב הזה היה לך ניסיונות, אתה במצב קשה. מה עשית עם כל זה? אתה לא ברחת מהאמת, אלא ברחת לקדוש ברוך הוא. בתפילה, ברצונות, בכיסופים, דיברת עם השם. כל זה עושה תיקון מאוד גדול למעלה, והתיקון הזה נקרא לעשות מנעלים, לעשות נעליים לשכינה. וכל הגאולה, אומר רבנו אריה הקדוש, שכל הגאולה תלויה בלגמור את המנהלים לשכינה. זה מה שאנחנו מחכים עכשיו. עכשיו, כל העולמות כבר מוכנים לקראת גאולה, ומה חסר כרגע לשכינה, לכל קומת השכינה, מה חסר? רק נעליים. מי עושה את הנעליים לשכינה? אנחנו עושים את הנעליים לשכינה. שכל עבודה שלנו, בניסיונות, בקושי ובחושך, למטה למטה, שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, זה עושה מנעלים לשכינה.
וכשנגמור לעשות את המנהלים לשכינה, יגמרו, יהיה לה נעליים, מה יהיה? כתוב בספר זכריה, היה נביא, נביא זכריה כתוב, ועמדו רגליו על הר הזיתים ביום ההוא. אז השכינה יכולה לרדת להתגלות בעולם הזה. ומשל, שהשכינה כרגע אין לה נעליים, אז היא לא יכולה לרדת. העולם הזה יש קוצים, היא תיפגע מהקוצים של העולם הזה. היא לא יכולה לרדת ולהתגלות בעולם הזה. ואנחנו עושים להם את הנעליים, אנחנו עושים להם את המנעלים. לכן, העבודה הזאת של לעשות מנעלים לשכינה, זה העבודה בקומה התחתונה, דווקא בתוך הגשמיות, בתוך העולם שלנו, כל התחזקות שלנו, כל התחברות שלנו, בדיבורים, ברצונות, בהתבודדות, בשיחות חברים, שאנחנו מחזקים אחד את השני, כל זה עושה את העבודה הזאת שנקראת לעשות מנעלים לשכינה. מכיוון שעם ישראל לא יודע איך לעשות את העבודה הזאת. זה מאוד קשה, כי ככל שהאדם יותר בבלבול הדעת, יותר בחושך, הוא לא יודע איך לעשות, הוא לא יודע איך להתנהג במצבים האלה. מי אחראי על העבודה הזאת? הצדיקים האמיתיים, גדולי הצדיקים, שהם יודעים איך לעשות את המנהלים לשכינה. הם יודעים ללמד אותנו איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ועם האמונה גם בזמנים הכי קשים, גם בזמני החושך. ועד רבה, ככל שאדם יותר בחושך, וגם משם הוא זוכה להתחבר עם האמונה, הוא זוכה יותר להשלים את הנעליים של השכינה. ולכן, הצדיקים הם אחראים על זה. וזה עומק הדבר שכתוב בפרקי רבי אליעזר, שבשעה שהם מכרו את יוסף, היו צריכים נעליים. כי הנעליים, זה הצדיק אחראי על זה, ויוסף הוא הצדיק יסוד עולם. ברגע שמכרו אותו, נפרדו ממנו, בנפש רוח ובגשמיות נפרדו מיוסף, מיד לא היה את הצדיק שיעיר את העבודה הזאת. ולכן כל קדושת ארץ ישראל נפגעה, כי יוסף היה צדיק מאוד מאוד גדול, מאוד גבוה, במקום מאוד גבוה, מאוד שורשי, זה פגע בכל קדושת ארץ ישראל, היו צריכים ללכת עם מנהלים. לכן גם בבית המקדש, הכהנים היו הולכים יחפים. למה הם היו הולכים יחפים? כי הקדושה של בית המקדש, זה הייתה קדושה מעין מה שתהיה לעתיד לבוא בארץ ישראל, בכל העולם כולו. ואז כבר יהיה את הסוד הזה שלא צריך מנעלים. כי כל סוד הנעליים, כפשוטו, למה אנחנו הולכים עם נעליים? והגמרא אומרת, אם קור אדם כל רכושו הוא בלבד שילך עם נעליים. כי כמו שהנעליים הגשמיות, הן מגינות עלינו מלהיפצע, אז כך גם יש בזה שורש רוחני, שהנעליים הרוחניות שומרות עלינו מלהיפגע. אז העבודה הזאת שנקראת לעשות מנעלים לשכינה, זה העבודה של הצדיקים האמיתיים. בשעה שמכרו את יוסף, נפגם הסוד הזה של המנהלים. העבודה הזאת של המנהלים, ולכן היו צריכים לתקן את זה. ובאמת, כתוב בספרים הקדושים, שכל הדורות מתקנים עכשיו את מכירת יוסף. כי המכירת יוסף, זה לא רק מכירת יוסף כפשוטו, אלא זה כל הפגם וכל החסרון של האמונה בצדיק האמת. כל המחלוקות על משה רבנו שהיה במדבר, וכל המחלוקות על הצדיקים האמיתיים במשך הדורות, הכל זה נמשך מהפגם הזה שנקרא פגם המנהלים. בלי הצדיק, בלי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, אנחנו לא יודעים לעשות את העבודה הזאת. עבודה בקומה העליונה אנחנו יכולים לעשות. עבודה בקומה התחתונה אי אפשר לעשות בלי הצדיק. לכן התיקון של זה, התיקון של המקום הזה, זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. בשעה שמכרו את יוסף, אז כל השבטים שהיו חוץ מבנימין, היו במכירה, היו עכשיו, כולם הם התחייבו, כל השבטים, האחים של יוסף, התחייבו בתיקון הזה. לכן, אף על פי שהשבטים עצמם, האחים של יוסף, כידוע, עשו תשובה גדולה מאוד. אחרי הכל הם היו צדיקים מאוד גדולים. זו הייתה טעות במקום רוחני גבוה. הם עשו תשובה גדולה מאוד. אומר לנו הזוהר, ויותר מזה, מרחיב לנו רבנו הארי הקדוש, שאם כל מה שהם עשו תשובה, אז עדיין לא הספיק. היה צריכים עוד תיקונים לעשות. ולכן, אחרי הרבה מאות שנים, בתקופת התנאים, וכמה שנים זה אחרי מכירת יוסף, זה בערך יותר מאלף שנה, והגיע הזמן שנקרא הזמן בית המקדש השני, ואז היה דורות חדשים בעם ישראל, שנקרא דור התנאים, ואז התגלתה התורה שבעל פה, והיו צריכים לבוא השבטים, האחים של יוסף, היו צריכים לבוא בסוד הגלגול, כדי להמשיך את התיקון של מכירת יוסף. אומר רבנו הארי הקדוש,
ואלו הם עשרת הרוגי מלכות. שעל ידי, על ידי הבחינה שנהרגו עשרת הרוגי מלכות, אז עשרת הרוגי מלכות הם תקנו יותר בשלמות, יותר, הרבה יותר בשלמות הם תקנו את, את אבון מכירת יוסף. בין, בין השבטים, בין הצדיקים, התנאים, שהשבטים התגלגלו בהם, אחד הצדיקים הגדולים, שאחד השבטים התגלגל בהם, היה רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר בן הורקנוס, שקודם הזכרנו אותו, הוא בעצמו היה גלגול של אחד השבטים. אז כל זה כתוב בכמה מקומות בכתבי רבנו ארי, בשער הגלגולים, בעוד כמה מקומות בשער הגלגולים. אומר רבנו ארי הקדוש, שרבי אליעזר הגדול היה גלגול של ראובן. ראובן, הבכור של יעקב אבינו, היה צריך לבוא בגלגול ברבי אליעזר הגדול. אומר רבנו ארי הקדוש, אומר חידוש מאוד גדול בדבר הזה. שראובן, בשעה שאחים באו למכור את יוסף, אז מה אומרת לנו התורה? שבאמת ראובן רצה להציל את יוסף. ולכן הוא אמר, לא נהרוג אותו, אלא נשליחו לבור, והתורה מעידה, למה הוא אמר להשליח אותו לבור? למען הצילהו מידם ולהשיבו אל אביו. באמת כל כוונת ראובן הייתה, שהוא אמר להשליח את יוסף אל הבור, ראובן התכוון להציל את יוסף. הוא רצה להחזיר אותו לאבא שלו. ומה שקרה בשעה שיוסף היה בבור, ראובן היה צריך, הוא נעדר זמן מסוים, הוא נעדר עם האחים, ואז הם מכרו אותו למצרים. הוא לא היה בזמן המכירה, ראובן. פירוש הדבר שראובן עצמו לא רצה למכור את יוסף לעבד, וגם לא רצה להרוג אותו, רצה להציל אותו. אומר רבנו ארי הקדוש, חידוש מאוד גדול. ובאמת, בגלל שרבי אליעזר הגדול היה גלגול של ראובן, וראובן רצה להציל את יוסף, לכן היה גזרה שגם רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול, גם יהיה בן עשרת הרוגי מלכות, והתבטלה מעליו הגזרה בגלל שבאמת כוונתו הייתה להציל את יוסף. ולכן ניצל רבי אליעזר הגדול, ולא הוציא אותו להורג בעשרת הרוגי מלכות, את רבי אליעזר הגדול. אבל אומר אחד מגדולי החסידות, אחד מהצדיקים הגדולים, כתב ספר שנקרא בני יששכר, רבי מנחם מנדל מרימינוב, אז הוא כתב ספר שנקרא בני יששכר. ואומר שמה, אומר הבני יששכר, אחד החידושים הגדולים ביותר על תנאים. אומר הבני יששכר, שלרבן יוחנן בן זכאי היו חמישה תלמידים גדולים. והגדול שבתלמידי רבן יוחנן בן זכאי, היה רבי אליעזר הגדול. בפרקי אבות כתוב שרבן יוחנן בן זכאי היה מונה שבחם של החמישה תלמידים. והשבח הראשון שהוא שיבח, רבן יוחנן בן זכאי שיבח את רבי אליעזר בן הורקנוס. ומה הוא אמר עליו? הוא אמר עליו, רבי אליעזר בן הורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. ככה היה אומר על רבי אליעזר הגדול. בפשטות, מה הכוונה? מה הכוונה בור סוד שאינו מאבד טיפה? בפשטות הכוונה היא שכל מה שרבי אליעזר לומד הוא לא שוכח. ובאמת הוא היה גאון עצום, גאון מאוד גדול. אומר רבן יוחנן זכאי, כל מה שלימדתי אותו הוא בור שהוא מקבל את הכל והוא לא מאבד, אפילו דבר אחד הוא לא שוכח. זה בפשטות, הפירוש הפשוט של השבח ששיבח רבן יוחנן זכאי את רבי אליעזר הגדול. אומר רבני יששכר, ומה עומק, מה סוד השבח הזה? אומר שרבן יוחנן בן זכאי ידע שרבי אליעזר הוא גלגול של ראובן. ואז הוא אמר, מה הוא? הוא בור סוד. הוא יש לו התחייבות, הוא אשם בזה שישליחו את יוסף אל הבור. אבל במכירת יוסף למצרים, אין רבי אליעזר אשם בזה. אין ראובן אשם בזה. ובשעה שיוסף נמכר למצרים, כידוע, בשעת הניסיון יצאו ממנו 10 טיפות, והוא איבד 10 בנים בגלל זה. אז זה מה שאמר רבן יוחנן בן זכאי על רבי אליעזר הגדול. בור סוד שאינו מאבד טיפה. אתה אשם בזה שהשלחת אותו אל הבור, אבל בזה שיוסף איבד את הטיפות, בזה אתה לא אשם. ולכן ניצלת מגזרת עשרת הרוגי מלכות. אז בואו גילה לנו את הנקודה הזאת. רבי אליעזר הגדול, שהיה גלגול של ראובן, אז ראובן, באמת ראובן היה הבכור האמיתי של יעקב אבינו. והתורה מעידה, יעקב אמר לו, כוחי וראשית עוני אתה. מה זה ראשית עוני? רש"י אומר, אתה השורש של כל הכוחות שלי. מדוע?
כי התורה אומרת לנו דבר נורא מאוד. יעקב הוליד את ראובן, הוא היה בן 84, ועד אז לא ראה טיפה אחת, בדבר שהוא לא טבעי. אז הטיפה הראשונה זה היה ראובן. לכן ראובן, שורש נשמתו היה ממקום מאוד מאוד גבוה, ובהמשך הדברים, מכיוון שרבי אליעזר הגדול היה גלגול שלו, גם רבי אליעזר היה מאוד גדול. בגלל שהיה גלגול של ראובן, לכן קוראים לו גם הגדול, מצד גדולת נשמתו. מספרת לנו הגמרא, מספרת לנו שהחכמים היו הרבה מחלוקות בין רבי אליעזר לבין החכמים. למה היו מחלוקות? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל את התורה של רבי אליעזר הם לא יכלו להשיג. הם לא ראו, הם לא יכלו להשיג את התורה הגבוהה של רבי אליעזר בן הורקנוס. לכן הם חלקו על רבי אליעזר הגדול. עד שפעם אחת, ספרת לנו הגמרא, במסכת בבא מציע סיפור ידוע, שנקרא הסיפור של תנורו של אחנאי. הייתה מחלוקת בין רבי אליעזר לבין כל החכמים. האם תנורו של אחנאי הוא תמה או טהור? רבי אליעזר אמר טהור. חכמים אמרו לו, זה תמה. והייתה מחלוקת גדולה מהם כל היום, עד שהחליטו חכמים, היה להם כמובן את הסיבות שלהם, החליטו לנדות את רבי אליעזר הגדול. ונידו אותו, נידו את רבי אליעזר הגדול. בשעה שנידו אותו, אומרת הגמרא, הפסיקו חכמים לבוא וללמוד אצלו. אבל צריך לדעת, כל חכמי ישראל שהיו באותו הדור, שזה היה רבי יהושע, רבי עקיבא, רבי עקיבא היה תלמיד של רבי אליעזר הגדול. כמה שהם היו גדולים, עדיין הם לא השיגו אפס קצהו של רבי אליעזר הגדול. אז הם הפסיקו לבוא ללמוד אצלו תורה. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, וזה הסיפור הזה מובא, יותר באריכות בזוהר הקדוש בפרשת וירא, שהזוהר מספר, שיום אחד נודע לחכמים שרבי אליעזר הגדול חלה במחלה, שהם הבינו מפה הוא כבר נפטר, ייפטר. והחליטו לפני פטירתו לבוא לבקר אותו. זה היה יום שישי, נכנסו אצל רבי אליעזר הגדול החכמים ובאו לבקר אותו. בשעה שראה אותם רבי אליעזר, הוא בא ושאל אותם, הוא אמר, למה לא באתם אליי עד עכשיו? אז כל אחד אמר איזה תירוץ. כתוב במפרשים של הגמרא ושל הזוהר, שבאמת הם לא באו בגלל הנידוי, אבל אם תרצו כל אחד תרץ תירוץ. אמר רבי אליעזר לרבי עקיבא, ושלך תהיה מיטתך תהיה קשה משל כולם. משל כולם. ואז הוא אמר להם רבי אליעזר, בכה ואמר להם רבי אליעזר. אמר להם, אני למה אני דומה? שחוכמת רבותיי, רבן יוחנן בן זכאי ושמי, אמר, חוכמת רבותיי זה היה קיים, כמו ים. ומה אני קיבלתי מהחוכמה שלהם? ככלב שמלקק טיפות מן הים. זה מה שאני קיבלתי מהחוכמה של כל רבותיי. ואתם למה אתם דומים? שהחוכמה שלי זה כלי מלא דיו. ואתם באתם פעם אחד, התבלתם את המכחול בדיו. אומר, ככה קיבלתם ממני. איפה הייתם כל השנים? כמה תורה יש לי ללמד אתכם? ולא באתם ללמוד, לא ללמוד. עכשיו התורה הזאת עולה לשמיים. כי הוא ידע שהוא נפטר מהמחלה הזאת. רבי עקיבא הרגיש צער מאוד גדול. ואמר לרבי עקיבא, ואתה יותר מכולם, כי אתה יכול לקבל את התורה שלי יותר מכל הדור הזה. אז רבי עקיבא אמר לרבי אליעזר, אמר מורי ורבי, בבקשה למדני. אמר לה, זה כתוב בזוהר. אמר רבי אליעזר לכל החכמים, תצאו. ונשאר לבד עם רבי עקיבא, והתחיל ללמד אותו סודות התורה, עד שרבי עקיבא לא ידע להבדיל בין יום ובין לילה, ורבי עקיבא בעצמו אמר לרבי אליעזר הגדול, מורי ורבי, אל תלמד אותי יותר, כי אני כבר לא יכול לקבל יותר. הכלי שלי כבר התמלא, אני לא יכול כבר לא יכול לקבל יותר תורה. אני אלך, אני קצת ינוח ונמשיך. ואז קרא רבי אליעזר לשאר החכמים שיכנסו, ורבי עקיבא הלך, כבר לא יכול ללמוד יותר תורה. כשרבי עקיבא היה שורש התורה שבעל פה, כבר לא יכול לקבל יותר מרבי אליעזר הגדול. ואז התחילו לשאול אותו חכמים שאלות. כל הספקות שהיו להם, התחילו לשאול אותו לפני פטירתו. אמרו, אנחנו חייבים, מה שנספיק, נספיק. התחילו לשאול את רבי אליעזר שאלות בתומה ותארה. כל מיני שאלות שהם לא ידעו בתומה ותארה. עד שבסוף הגיעו לשאלה, השאלה האחרונה ששאלו אותו, זה היה הנעל על גבי האימום. האם זה תמה או טהור? מה זה האימום? אימום זה הכלי שהסנדלר מלביש עליו את הנעל. זה נראה כמו, זה עמוד מתכת ויוצא ממנו בצורה של נעל הפוכה. הסנדלר מלביש עליו את הנעל, את האור, אבל ככה הוא תופר את הנעל. זה נקרא מנעל על גבי האימום. שאלו אותו, הסנדלר גמר את הנעל.
הוא גמר את הנעל לגמרי, אבל היא עדיין על גבי הכלי הזה, שנקרא אימום, היא עדיין על גבי האימום. האם זה כבר נקרא כלי גמור שמקבל תומה, או שעדיין זה כלי לא גמור שעדיין לא מקבל תומה? מדוע? מה השאלה? נלמד קצת הלכות תומה ותארה. כשהאומן עושה כלי, ברגע שהוא גומר את הכלי, הכלי כבר יכול לקבל תומה. אבל לפני, רגע אחד לפני שהוא גומר את הכלי, הכלי עוד לא יכול לקבל תומה. הוא טהור לגמרי. אז פה היה להם ספק. הנעל על גבי האימום נגמרה לגמרי. הנעל נגמרה לגמרי. אבל עדיין הסנדלר לא הוריד את זה מעל גבי האימום. אז מה זה נקרא? שהיא נגמרה ומקבלת תומה, או שלא נגמרה ולא מקבלת תומה? זה היה הספק של חכמים. שאלו את רבי אליעזר, מה הדין של הנעל על גבי האימום? אמר להם רבי אליעזר, טהור. שבאמת זה טהור. מיד אומרת הגמרא, ויצא נשמתו בטהרה. אמר טהור, פסק. הדיבור האחרון של רבי אליעזר הגדול היה, טהור ויצא נשמתו בטהרה. ככה מספר את הגמרא. הגמרא אומר, הזוהר אומר, שזה כל זה היה לפני קבלת שבת. ורבי עקיבא כבר הלך הביתה. במוצאי שבת, הוא נח כל השבת. במוצאי שבת הוא בא לחזור ללמוד עם רבי אליעזר. כשהוא בא לרבי אליעזר, הוציאו את מיטתו של רבי אליעזר לקבורה. אומרת הגמרא, הזוהר אומר, שרבי עקיבא קרא את כל הבגדים והתחיל לשרוט את הבשר שלו מרוב צער ומרוב בחיות, וצעק אבי אבי, איפה כל התורה? כל התורה עלתה לשמיים, שרבי אליעזר. ובאמת, מה שאלו חכמים את רבי אליעזר, השאלה האחרונה שלהם, שאלו את רבי אליעזר שאלה בסוד המנהלים. הם שאלו אותו על המנהלים שהם התיקון שדיברנו, שצריך לעשות את העבודה בקומה התחתונה, שצריך לעשות מנהלים לשכינה. שאלו אותו, נעל על גבי האימום, התמאה או תאורה? מה הם שאלו אותו? הם שאלו אותו, זה פירוש חדש אנחנו אומרים עכשיו. שאלו אותו שאלה על דרך הסוד. הם אמרו לו, אימום, הגימטריה של אימום זה יוצא בדיוק אומן. הם שאלו אותו, כל המנהלים שיעשו באומן, הם תאורים או תמאים? יש כזה מציאות שבאומן מקבלים תומה? אמר להם, רבי אליעזר הגדול שראה עד סוף הדורות, הוא אמר להם, לא, באומן לא שום מנהל לא מקבל תומה. הוא אמר להם, זה העצה של הדור האחרון. העצה של הדור האחרון זה לנסוע לאומן, להתקשר עם רבנו, אז רבנו ידע כבר שכל הנעליים שנעשה, יהיו הכל מצד הקדושה והטהרה. פירוש הדבר, שברגע שאנחנו צריכים ללכת ולהתקרב לצדיק, אז הוא מלמד אותנו לעשות את המנהלים בטהרה. שהיצרה לא יוכל להיאחז בעבודה הזאת, כי העבודה של המנהלים זה עבודה למטה, זה עבודה של הקומה התחתונה, אבל הוא מלמד אותנו איך לעשות את זה בטהרה גמורה. אז זה מה שהזוהר מספר לנו. עכשיו נגיד כמה נקודות, כמה מילים לסיום. דבר ראשון, שבוע שעבר הזכרנו את זה, אבל אני רוצה לחזק שאנשים פה עזרו ותרמו לעניין ההפצה בבתי סוהר. אז לפני שבוע וחצי, שבועיים, אני רוצה לספר לכם שנשלחו כמה אלפי דיסקים לבתי סוהר, וקיבלתי הודעה מהאחראי על כל זה, מהשב"ס, היה איתנו באומן בנסיעה האחרונה, בחור מאוד מאוד נחמד, ברוך השם, מקורב לרבנו, אז הוא הולך לחלק ב-27 אגפים בבתי הסוהר, בכל אגף מאות דיסקים. אז כל מי שעזר, שידע שיש לו זכות להשתתף במצווה מאוד מאוד גדולה של חלוקה של דיסקים בבתי סוהר. וגם באותו עניין, מי שיכול להמשיך ולחזק את ההפצה, תבוא עליו הברכה, כי זה ממש העבודה הכי הכי גדולה שלנו עכשיו. לפני כמה ימים הייתי אצל הרב שלום בשיחה, אני רק רוצה לספר לכם מה שהרב שלום אמר לי. אמר לי שכל מה שאדם עושה בתורה, בקדושה, בוודאי, זה עוזר כנגד היצר רע. אמר, יש קליפות, יש כוח תומה מסוים שאינו יכול להישבר עד שאדם לא יוציא כסף לטובת ההפצה. הוא אומר, ברגע שאדם יוציא ממון לטובת ההפצה, אז הוא אמר, יש קליפות שאינם נשברות רק על ידי הבחינה הזאת. וברוך השם, אפשר לראות את זה שמי שעושה מסירות נפש על העניין של ההפצה, אז אפשר לראות את זה שהוא ממש רואה איך מתן איש ירחיב לו. הקדוש ברוך הוא פותח הרבה מאוד. מדוע? כי יש בזה, אנחנו מקיימים, וכשאנחנו עושים הפצה, אנחנו מקיימים במקום מאוד מאוד עמוק ופנימי, מצוות ואהבת לרעך כמוך.
אנחנו ממש מזכים את נשמו, מזכים את נשמות ישראל להתקרב אל האמת. ועכשיו, כמו שאנחנו רואים את זה, כזה חושך, ערפל מכסה ארץ וכזה בלבול דעת, וברוך השם, בכל המהלך הזה, בכל המציאות הזאת, כל דיבור של רבנו, כל עצה של רבנו, אנחנו רואים כמה שזה מאיר, כמה שזה נותן לאדם כלים. וצריך לדעת, כל הגאולה והישועה תלויה בהתגלות של רבנו. עכשיו כולם אומרים, יש מפלגות, לפני איזה שלושה שבועות, ראיתי דקה של פרסומת לבחירות. וזה תשדיר. וברוך השם, השם ממש ריחם עליי וזיכה אותי לא לראות לפני זה ולא לראות אחרי זה. הספיק לי הדקה הזאת, להבין איזה דמיונות ואיזה שטויות הם מדברים שם. וכל אחד אומר, אני הולך עכשיו להושיע את עם ישראל, וכל אחד יודע שהוא מדבר את השטויות הכי גדולות בעולם, זה הכל איזה תיאטרון כזה, מצחיק כזה, שלא מובן אפילו איך הם לא מתביישים, אבל אולי הם מקבלים כסף על ההצגה, זה תיאטרון כזה. אז הם מוכנים להשתתף בהצגה המצחיקה הזאת. אז צריך לדעת שההתקרבות שלנו, של עם ישראל, של נשמות ישראל, להתקרב לאמת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה באמת הישועה האמיתית של עם ישראל. זה, לכן כל מי שעוזר ועוסק בהפצה, זה כפשוטו. וכפשוטו עוסק חלק, לוקח חלק ממש בקירוב הגאולה. זה לא עכשיו לשון גוזמה, זה דברים ממש כפשוטם. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, זה בעזרת השם עוד חודש וחצי, אפילו קצת פחות, אנחנו מארגנים נסיעה לאומן, מיום רביעי עד יום ראשון, בזין באדר, אז כל מי שרוצה יכול לקבל פרטים, לקבל פרטים מאוד מעט, יש פה... חילה, כן. רק רוצה להגיד, רוצה לספר משהו, שברוך השם עשינו את זה כמה פעמים, וזה היה שבתות נפלאות מאוד, מאוד מאוד מיוחדות, התחזקות מאוד גדולה בנסיעות האלה. אז לכן כל מי שרוצה להשתתף יכול להירשם לפי הפרטים. לבוא על כולם הברכה.